שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם חברים, היום תוצאות ההגרלה של וואן פלאס 5 בשיתוף פעולה עם גירבסט. אז כמו שאתם יודעים, ה-11 ל-11 נגמר, הבלק פריידי נגמר, ורגע לפני שמתחילה סאנדר מיינדה, שזה היום האחרון המטורף שיהיה לנו השנה, ואז אני באמת אוכל קצת לנוח, יש לנו את ההגרלה. אני רוצה לדעת מי זכה בוואן פלאס 5 ומי יקבל אותו, ובתקווה הוא יקבל אותו מהר עד סוף שנה. כן, לא נשאר כל כך הרבה זמן עד סוף שנה, חודש וקצת. זה כל הנרשמים, 400 ומשהו נרשמים, סך הכל יש, אוקיי. אני פה צמצמתי את המיילים ואת השמות המלאים, כי בהגרלה האחרונה היו אנשים שאמרו, מה, חשפת את המייל שלי ועכשיו אני לא יודע מה יקרה לי וזה, כאילו יש אנשים שקצת לחוצים בנושא, זה בסדר, אני לא צוחק ולא שופט אף אחד, אז באמת הסתרתי את זה. פרופיל הפייסבוק לא הסתרתי, כדי שבאמת תראו פה אנשים שאין פה שום קומבינה ושום עריכה, אי אפשר לעשות כלום עם הלינק הזה, זה לא יודע, זה כלום, אי אפשר לפרוץ לזה ולא כלום. כמו שאתם רואים, עדיין לא כולם השאירו לינק לפרופיל הפייסבוק, ויש 469 אנשים שמשתתפים בהגרלה, וזה מוזר, כי יש בסרטון עצמו יש יותר מ-1000 לייקים, וזה אומר כנראה שהרבה מהצופים בכלל לא עברו על התנאים ולא הבינו שגם צריך להירשם בטופס, כנראה. אוקיי, אז כמה יש לנו אמרנו? יש לנו 469, ואני רוצה לדעת מי זכה בהגרלה. לחיצה שלישית, זאת הלחיצה שקובעת, שלישית. 469, למה שלישית? סתם, כאילו, סתם עכשיו ככה בא לי. אז בואו נראה, זה אתר שמחולל מספרים בצורה אקראית ואין לי שום שליטה. 1, 2, 3, מספר 406. 406, 406, והזוכה שלנו שלב משהו, שלב חני. יש שיתוף בעמוד הפייסבוק, וזה ממש חשוב וזה פצצה. אני הולך ליצור איתך קשר שלב, אני הולך לבדוק שאתה גם מנוי בטלגרם, כי אחד התנאים היה צריך להירשם לקבוצת הטלגרם, לערוץ הטלגרם, איך שזה לא נקרא, ואני כבר יוצר איתך קשר, אני רוצה לבדוק את העניין הזה, ואחרי שאני אדבר איתך, אז אני אעשה את הסרטון, ואז אני בעצם אסיים את הסרטון ויגיד שאתה זכית. אולי. זהו חברים, השלב חני באמת זכה בהגרלה, אני מצטער אם אמרתי את השם משפחה קצת לא נכון. כמו שאתם רואים, אתם יכולים לראות את ההתכתבות בינינו, כן? ושלב באמת עמד בכל התנאים, ולמזלי אני לא צריך לעבור 20 אנשים עד שאני מגיע לבן אדם הנכון, כמו שאני עושה בדרך כלל. שלב הזוכה הראשון שבאמת עמד בכל התנאים, ותראו את ההתכתבות, הקטע שהוא כבר שלב פעם זכה בהגרלה אצלי בערוץ לפני שנה וחודשיים, זכה באיזשהם אוזניות אם אני לא טועה, ועכשיו הוא זכה בפרס הרבה יותר כבד, הרבה יותר טוב, הרבה יותר יקר, אין ספק שזה ישמח אותו, וזה כבר שימח אותו. כמו שאתם רואים, הנה דיברתי איתו, וזהו, בגלל שהוא זכה בהגרלה פעם שנייה, אז אמרתי, זה לא נראה טוב, אבל תאמינו לי שאני באמת לא מכיר אותו, אני אפילו לא יודע מאיזה עיר הוא, כלום, אין בינינו שום קשר. וזהו חברים, תודה רבה לכם שהשתתפתם בהגרלה. אני מזכיר לכם, אם מישהו לא נרשם להגרלה ועכשיו נכנס לסרטון הזה, תיכנסו לערוץ הטלגרם, כי שם מתעדכנים מבצעים אונליין. בפייסבוק לוקח זמן עד שאתם רואים את ההתראה, בטלגרם זה יותר נגיש, זה יותר נוח, זה גורם לכם פחות לפספס את הקופונים השווים כשהם יוצאים, כי קופון שווה בדרך כלל נעלם תוך חצי שעה, תלוי עד כמה הוא באמת משתלם. וזהו חברים, שוב תודה רבה לכם על ההשתתפות, תודה רבה לכם על הצפייה, על הלייקים, על הכל, על הכל, על הכל. כל הלינקים, אינסטגרם, טלגרם, הכל, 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 קבוצות הפייסבוק, הכל יהיה מתחת לסרטון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי ביי.